היה לי הנרי הראשון, אך הוא אהב נורא לישון, לישון, לישון. היה לי הנרי השני, נורא חמוד וביישני, היו גם הנרי השלישי, ורביעי, וחמישי. והנרי השישי היה ברעדם ממש חיה, היה גם הנרי השביעי, אשר היה בגיל אבי. אבל יותר מכולם והכי בעולם, אהבתי את הנרי, את הנרי השמיני. נורא חכם, נורא שרמנט, אדם חשוב ורציני, על אבי תמיד אמר אדם יקר, אדם יקר. מכל מקום אליו הוא טס, הוא לא שכח לשלוח דש, לשלוח דש. הוא לא הרים אף פעם קול, הוא רק שלום נתן הכל, ואף נכתב make peace, Henry, please make love. אני לא